ספירלת השלם. מתודעה לעשייה. שלום שרון. שלום דניאל. ברית המילה? ברית המילה, עדיין. אוקיי. עדיין ברית המילה? היא רק מתחזקת, הברית, כל הזמן. אוקיי. מה? היום יש לנו נושא, כאילו אנחנו מגיעים כזה לאט לאט לעובי הקורה, ואחרי שדיברנו על הצירים... מיקרופון, אנחנו לא שומעים אותך. סליחה. אני רואה שאת יושבת לך בנינוחות. כן, אני כאילו... ואת שוכחת שיש מיקרופון, שאת צריכה לדבר על תוך המיקרופון. אתה צודק. אז מה, לא שמעתם אותי? לא. בוא נתרגל שוב, תנסי שוב. אוקיי. שלום שרון. שלום דניאל. היום אני רוצה שנדבר על אחד הנושאים, זה כל פעם מצחיק אותי, כי בא לי להגיד, אחד הנושאים הכי חשובים, וכל הנושאים זה אחד הנושאים הכי חשובים, אז נדבר גם היום על אחד הנושאים הכי חשובים. אם דיברנו על הצירים, על ציר הרוחני והציר האנושי, עכשיו אנחנו צוללים לרבעונים, כי בין הצירים... כל פעם שתתרחקי עם המיקרופון. סליחה, וואי, מה קרה לי? הסלט שיבש עליי, היינו בהפסקה, והסלט שיבש עליי את דעתי. בין הצעירים נוצרים 4 רבעונים, ש4 רבעונים האלה, אנחנו נדבר עליהם היום ובפרקים הבאים, שבעצם הם מצבים שונים של תודעה שאנחנו נמצאים. ואנחנו רוצים היום לדבר על אחד המעניינים, שכר ועונש. שכר ועונש זה בעצם הרבעון שנוצר בין הנסיבות הארציות לנסיבות הרוחניות. אז בר פרט ונמק. שכר ועונש. התניות. אגב, ברבעון הזה אני חושב הרבעון שהכי שכיח אצל רובנו, והוא מככב בחלק נכבד ממערכות היחסים שלנו, ממעגלי החיים שלנו. וזה קורה בהמון המון המון חלקים. זה יכול לפגוש אותנו בינינו לבין עצמנו. זה יכול לפגוש אותנו בינינו לבין הבורא, לבין היקום. זה פוגש אותנו בזוגיות, פוגש אותנו בהורות. גם כאשר אנו ילדים, וזה פוגש אותנו ממש בכל מעגלי החיים. אבל מה זה? כאשר אנחנו פוגשים נסיבות ונסיבות, ואמרנו שנסיבות זה בעצם דיבור ומעשה. ורובנו מתורגלים לחיות נסיבות ונסיבות, ודיבור ומעשה, זה בעצם תוצאה ותוצאה. אוקיי. זאת אומרת, מודל תגמול, מערכת היחסים שלי עם מודל תגמול. מערכת היחסים שלי מול עצמי, אם אני אעשה ככה, אני אקבל ככה. כאשר אנחנו נמצאים המון פעמים בהתניות, וגם התניות חברתיות, גם התניות אישיות, גם התניות תודעתיות. זאת אומרת, אנחנו חיים בעולם של התניה. וזה קורה כאשר בעצם הנסיבות, זה הלבוש החיצוני. רגע, מה זה אומר שאנחנו חיים בעולם של נסיבות? אצלי למשל... עכשיו שהלכת לאיבוד, נכון? לא, רגע, אני חושבת שהבנתי, אל תהיה כזה. אם אני אומרת לעצמי, אם תרדי 4 קילו, אז את יכולה לקנות לך חולצה חדשה. זה התניה. נכון. אם לילד שלי אני אומרת, אם תסדר את החדר, אז אני לא יודעת מה, תוכל ללכת לחבר. זה מצחיק לי להגיד את זה, כי הם כבר מזמן, זה לא שם, אבל נגיד, בזוגיות, אם תוריד את הפח, אני אשכב איתך. כאילו, זה הכי, כאילו, אני נתתי את זה בפשט. הרגע בפשט אמרת, מעשה אהבה, מותנה בפח. זאת אומרת, אתה פח. זה כנראה כבר לא מעשה אהבה, שזה מותנה בפח. הבנתי, אוקיי. אם נסענו, אני זוכרת שפעם היינו מדברות, אם נסענו לצימר, כמה זה שווה?
כאילו ביום שמגיעים, ועוד פעם בבוקר, כאילו את מתמחרת כמה זה עלה לי הצימר. ובחברתי, טוב, זה מספיק במעגלים האלה. עכשיו, מה קורה? זה עולם נוראי שמתנהל רק על התניות, גם כלפי עצמי, גם כלפי... זאת אומרת, עולם נוראי, אבל רובנו, ופה אני יכול לומר רובנו, שוהים בה וחיים בתוך המערכת הזאת המון פעמים. מה זה אומר מבחינת התודעה שלנו? והרווחה שלנו. הרי של מה התכנסנו? אנחנו מנסים ללמוד איך לחיות טוב יותר. שכר ועונש, אני חי בעולם של התניה, אני חי בעולם של עבדות. אני אפילו לא ברמה של תודעה, אני אפילו לא ברמה של מתקרב לאזור המהות שלי. למה? כי אני, בעצם, התניה שלי היא חיצונית. אם תעשי את הפעולה, אם תעבדי, תקבלי משכורת. זאת אומרת, כל המהות שלי תלויה בעשייה שלי. הקיום שלי, המקום שלי בעולם, תלוי בתוצאה שלי. אם אני לא מרוויחה 20,000 שקל לחודש, אני כישלון. זה גם התניה? זה גם התניה. אוקיי. זו כבר התניה חברתית. כי אני כבר משבץ, אנחנו משבצים, אנחנו מתייגים. פעולה מסוימת שווה תוצאה מסוימת. תוצאה שווה ערך. כאשר העולם נמצא בעולם של תוצאות, ולתוצאות יש ערכים, ערכים חברתיים, ערכים זוגיים, ערך. איך פעם מישהי שאלה אותך? הוא עמיד? כן. נכון? כן. אז להכיר לי איזה מישהי, ואז היא שאלה אותך, רגע, לפני הכל, הוא עמיד? היא בעצם מה אומרת? אם הוא עמיד, אז אני אצא איתו. אני אצא איתו. אם הוא לא עמיד, אז אני לא אצא איתו. אז את לא רוצה לצאת איתי, את רוצה לצאת עם חשבון הבנק שלי. כן. אוקיי? עכשיו, ואז במה אנחנו עסוקים? בלבוש חיצוני ולבוש חיצוני. עכשיו, הלבוש החיצוני הזה, שזה בעצם דיבור ומעשה, הוא גם הפנימי שלנו, הקול הפנימי שלנו, וגם הדיבור והמעשה הרוחני. בסדר? בציר הרוחני. כי זה פוגש אותנו נסיבות. זאת אומרת, אנחנו עסוקים רק בעולם הנסיבות. רק במה שנראה מבחוץ. רק עם מה שאנחנו רואים בחמשת החושים. אנחנו בכלל לא מסתכלים ובוחנים את הדברים. עכשיו, במקור, זה המורכבות שלנו כאדם. מה זאת אומרת? כבני אנוש. בסדר? מובא בספרי הקבלה וספרי הסוד, שבעצם לפני שברא את העולם, אז אני מדבר עכשיו על ספרי הסוד היהודים, שלפני שברא את העולם, היו קיימים 60 ריבון נשמות ישראל, ואז אנו מפרנס אותם. ובאו אליו 60 ריבון נשמות ישראל, ואמרו לו, רגע, אמרו לו, לבורא עולם, לא נוח לנו, שאתה רק נותן לנו, ואין לנו דרך להחזיר לך. ואז אמר, אוקיי, נברא לכם עולם וכו' וכו', ומשם התגלגלנו לכל שאר הדברים. במסילת ישרים, ספר מוסר, הוא כותב שתרי"ג מצוות ניתנו על מנת להשיג קרבת השם. עכשיו, אני יודע שעכשיו אנחנו שנייה עושים איזה פאוזה ותגידי לי, תכף רגע, אתה מדבר על מושגים דתיים, בסדר? אבל אני פותח פה סוגריים, כדי להבין כמה אנחנו מושרשים בתוך הדבר הזה. קל לנו יותר כרגע, אנחנו מדברים על היהדות, אבל בסופו של דבר זה ככה בכל הדתות כולם. שנייה, תתעקי, תחזיקי. קשה לי. אוקיי, נו. חייבת? לא, נו, תגמור את המשפט, כי זה כבר יושב לי על הקטע, כי אתה אומר, נו. כל מה שניתנו תרי"ג מצוות, ניתנו כדי להשיג קרבת השם, כי להתעורר, להתבונן. בסדר? נתן לנו את המודל של השכר, השכר זה ההתעוררות הפנימית. אבל בסוף מה אנחנו הפכנו את התרי"ג מצוות? לדבר עצמו. לדבר עצמו. ולמודל של שכר ועונש. עכשיו, רובנו, בצורה זו או אחרת, בשלב זו או אחר, נחשפנו לדת כזו או אחרת. וזה פוגש אותנו בכל הדתות כולן. תעשה, יקרה, לא תעשה, מצוות עשה ומצוות לא תעשה. המצוות עשה ומצוות לא תעשה, בלבוש החיצוני שלהם, הם במודל של שכר ועונש. בלבוש הפנימי שלהם יש להם עומקים שמשפיעים בעצם על הנפש של האדם, על הנשמה של האדם. על איך הוא חושב ואיך הוא מתכוון. אז זה הקטע היותר מעניין אותי, כי... זאת אומרת, יש אפילו סוגיה בהלכה,
האם מצוות צריכות כוונה או לא צריכות כוונה? זאת אומרת, אם אני עושה את הפעולה ולא כיוונתי, האם יצאתי ידי חובה או לא יצאתי ידי חובה? בסדר, זה מחלוקת. מחלוקת. לא הגיעו לפתרון במחלוקת? זה לא שלא הגיעו. בסופו של דבר, מתוך הבנה שחלק נכבד מהאנשים לא יכולים, הם לא נמצאים עדיין ברמה של תודעה, של כוונה, אז בוא נעשה, אז קודם כל תעשה, תיכנס למעגל, ומשם נתחיל להתגלגל. רק חלק נכבד מאיתנו, בדיוק דרך אגב, המודל הזה, הרבעון של השכר והעונש, חלק נכבד מאיתנו נמצאים שם בכל מעגלי חיינו. זאת אומרת, אם אני עכשיו, אפרופו מודל שכר ועונש, מודל תגמולים, אתה מדפדף עכשיו ואתה רוצה, אתה מסתכל החוצה, ואתה רוצה להכיר אישה. אתה רוצה להכיר גבר. איך היא שאלה אותך? הוא עמיד. ואז אתה אומר, טוב, ניפגש, ואחרי זה יבואו דברים אחרים. תבוא האהבה, תבוא הקשר, אבל קודם כל צריכים לראות שהסביבה, הרשימת מכולת מתקיימת. הרשימת מכולת בעצם זו התניה. עכשיו, רובנו בסופו של דבר נשארים בתודעה שלנו ברשימת מכולת. עכשיו, למה אנחנו נמצאים ברשימת מכולת? כי רשימת מכולת היא רשימה שגדלנו איתה. רשימת ההתניות. חלקנו חונכנו בהתניות. אם לא תגמור מהצלחת יבוא שוטר? אם לא תגמור מהצלחת יבוא שוטר. או בטח היום אומרים, אם לא תגמור מהצלחת, אז לא יקנה לך whatever. אהבה היא מותנית. זאת אומרת, אני כועסת עליך. אתה שקרן. ילד עכשיו שיקר. הורה קורא לו, אתה שקרן. אבל הילד הוא לא שקרן. רגע, אני רוצה שתישאר בשכר ועונש. זה שכר ועונש. למה? כי אני כבר מתנה את הילד. ואני אומר לו, אני לא רוצה שאתה תשקר, אבל הוא לא שקרן. המעשה שלו הוא מעשה של שקר. אז איפה השכר ועונש פה? אם תשקר, נו. אני לא אוהב אותך. טוב, כבר לקחת את זה עוד שלב. קודם יש את שלב הכינוי, והכנסת הילד למגירה, אבל לא, אני רוצה להיצמד יותר, שנייה חייבת לחזור אחורה. איך זה עולם של נסיבות ונסיבות? איך הנסיבות הרוחניות, איך המפגש הזה בין נסיבות רוחניות לנסיבות... כאשר אני נמצא רק בעולם של תוצאות. אוקיי, אז מה זה תוצאות רוחניות? פעולות? אם אני מלא... מעשים. אם אני אשמור כשרות, אני אהיה בן אדם מאושר יותר? לא, עכשיו מדברת על דת. אני מדברת על תרי"ג מצוות עכשיו. שמרת שהם דוגמה... אנחנו לא מדברים עכשיו על תרי"ג מצוות. אוקיי. אנחנו מדברים עכשיו... אני רוצה להבין את הביטוי הזה של הנסיבות רוחניות, נסיבות ארציות. נסיבות רוחניות. קרה אירוע של קורונה. למה קרה אירוע של קורונה? אני נמצא באזור התוצאה. ואני שואל את עצמי רק שאלות של תוצאה. אוקיי, אז איפה השכר ועונש פה? זה קרה בגלל משהו. זאת אומרת, כי סיני שחרר מיקרוב. זה אופציה אחת. אוקיי. ואופציה שנייה אומרת, לא. האנושות חטאה ולכן... האנושות עוברת תהליך התעוררות. אבל גם פה זה באקט חיצוני. האקט החיצוני הוא הזרז לאקט של הפנימיות. אני רוצה עכשיו, לשנו והתבוננו במונח קצת ומעגלי החיים השונים. מה זה קשור אליי? מה זה קשור אלינו? בסופו של דבר אנחנו בוחרים מה נכנס לנו בתודעה, או מה אנחנו מעלים בתודעה, איך אנחנו חיים, באיזה תודעה, ואיך אני מתנהל. כי אם אני מתנהל מתוך מקום של מודל תגמול, עם עצמי, עם זוגי, ילדיי, בכל מעגלים שלי. ומודל תגמול הוא יכול להיות מודל תגמול, הוא יכול להיות מודל התניה, הוא מודל של שכר ועונש, הוא מודל של מקל וגזר. קראי לזה באיזה שם שאת רוצה, בסוף זה חוזר לאותו מקום. כאשר אנחנו חיים באזור הזה, אנחנו בעצם לא חיים אחד עם השני, ואני גם לא חי עם עצמי. אני חי בתוצאה. אני מפספס את כל המהות. אני מפספס את כל הפנימיות, אני מפספס את כל העומק. ומה שנוצר לי זה ריקנות פנימית.
מה ההבדל בין השכר ועונש, לעומת שאם אני מגיעה לקצה בציר הארצי של מהות אנושית? אני לא מבינה עכשיו מה ההבדל. אנחנו עוד לא הגענו למהות אנושית. אנחנו נמצאים ברבעון. לא, אני שואלת מה ההבדל ביניהם. מה ההבדל בין, הרי אמרנו שמגיעים לסוף בציר האופקי של הציר האנושי, שבקצה האחד נמצא הנסיבות האנושיות, ובקצה השני נמצא המהות האנושית, זה בעצם, אני מחפש את החלקים הפנימיים שבי. אבל שוב, המהות האנושית ביחס לעצמי. אני רוצה להתפתח. אני רוצה לפתח את היכולות שלי, אני רוצה לפתח את הכוח שלי, אני רוצה לפתח את השליטה שלי, אני רוצה לפתח את המיומנויות שלי ביחס לעצמי. כמובן שהנקודות השוואה שלי זה בני אדם אחרים. אוקיי. אבל אני עדיין נמצא על הציר האנושי. שכר ועונש. השכר ועונש הוא עוד לפני ההסתכלות, רגע. אני עדיין מותנה ביחס לאחר. אני אפילו אגיד את זה, ההחלפה, ברבעון של שכר ועונש, זה רבעון העבדים. הרבעון של שכר ועונש מבחינת התפתחות התודעה, הוא לפני הציר הארצי, הבנתי. הוא רבעון העבדים. אוקיי. למה? כי אנחנו עבדים של המודל תגמול. אנחנו לא חושבים, ובעצם אין לנו בחירה חופשית גם. אנחנו בלי בחירה חופשית, כי אנחנו מותנים כל הזמן. אוקיי. ואנחנו נכנסים למערכות זוגיות כאלה מותנות. מערכת היחסים שלנו עם ילדים שלנו הרבה פעמים בהתניה. ואז הוא עסוק בריצוי. כאשר אנחנו נמצאים במערכת יחסים מותנית, ושכר ועונש, ואינטרסים, כל עוד האינטרס קיים, תהיה מערכת יחסים. אם האינטרס לא קיים, לא תהיה מערכת יחסים. או שיהיה נקודת שבר. עכשיו, חלק מאיתנו מצליחים לצלוח את זה ולצאת מהמודל של שכר ועונש, ואז אני אומר, רגע, אני רוצה לי עכשיו, אני לא תלוי באחר, אני רוצה להיות תלוי בעצמי. העושר שלי תלוי בעצמי. אוקיי, עברנו עכשיו לציר הארצי. זה אני רק אומר, כאילו, זה הנקודה הבאה. אוקיי. העושר שלי תלוי בעצמי. אני אדאג לעצמי. אני לא אהיה תלוי באחר. עכשיו, למה אתה מגיע לנקודות האלה? כי בשלב מסוים, הנשמה שלנו קצה במקום הפנימי המצומצם הזה של מודל שכר ועונש, כי זה לא יכול להיות. מה, זה כל הזמן תן וכך, תן וכך, תן וכך? יש אנשים שחיים ככה חיים שלמים. כל. ומצד שני, אנחנו רואים את האנשים או אנשים שמתפתחים. לא מתגלים, מתפתחים. והם מתפתחים בציר האופקי של המהות האנושית. והם מסתכלים על המהות האנושית. הוא אומר, לא, אני לא רוצה להיות עבד, אני יכול להיות אדון. אוקיי. בסדר? יש המון ספרים מדברים על השחרור, המעבר מעבד לאדון, המעבר איזה ספרים? תן דוגמה. ספרים שעוסקים קואוצ'ינג? אוקיי. ספרים שעוסקים בפיתוח אישי, בהעצמה אישית, וברגע שהמיקוד הוא אני, אז רגע, אני רוצה לצאת מהמעגל הזה שאני מותנה באחרים. וברגע שאני יוצא מהמעגל שאני מותנה באחרים, אני מתחיל להיכנס מעגל העריצות או למעגל, אני חותר לעבר המהות האנושית. אוקיי. אני רוצה, מה בשורה התחתונה? איך אני יכולה ברגע, אני נמצאת ברבעון שכר, איך אני עושה עם עצמי תהליך בדיקה וגילוי המודעות שלי, איפה אני נמצאת, מה אני נמצאת, האם יש לי שאלות שאני יכולה לשאול את עצמי, כי לפעמים אנחנו כל כך רגילים לזה, שאני משערת שאני לא אהיה במודעות לזה שאני נמצאת בשכר ועונש, אני יכולה להיות בשכר ועונש עם ההורים שלי גם בגיל 50. אם לא תזמין אותנו לארוחת ערב, אז את ילדה רעה. חלק מההתניות האלה וחלק מהשכר ועונש שנמשכים, זה דברים שגם אנחנו הורגלנו, חונכנו, בויתנו, בסדר? אולפנו. אנחנו גם מאלפים את האחר, ואנחנו גם לא מאפשרים לעצמנו להשתחרר
מהאילוף הזה. למה? כי אנחנו רגילים שם. שם אנחנו יודעים להתנהל. שנייה. עכשיו, כשאני רוצה לצאת מהמעגל הזה, או שאני רוצה לפחות להתחיל להיות מודע אליו, פשוט לוקח דף, לוקח עט או עיפרון, מוציא מהכוח אל הפועל, מתחיל לכתוב, וכותב לי כל מעגל חיים שכזה, האם במעגל חיים הזה יש לי התניות, או שאין לי התניות? האם במערכת יחסים היא מותנית, עם מודל של שכר ועונש? אם אז, איך אמרת, אם הוא יוריד את הפח, הוא יקבל? אז זה מודל התניה. כי האמת היא שגם מושג הזה שהוא יקבל, כן, הוא בעייתי קונספטואלית. הוא בעייתי כשלעצמו. הצגתי את זה בקיצוניות. כאילו, או שהצגת את זה, אל תתפוס אותי עכשיו במילה. או שהצגת את זה בצורה הכי אותנטית, שרק אפשר. אף אחד לא מוריד לי את הפח כבר 15 שנה, הכל טוב. לא דיברתי עלייך. אוקיי. בסופו של דבר, גם הדוגמאות שאנחנו מביאים, זה לא רק אנחנו, זה חלק. לא, אין שום קשר לחיינו. כן. אז תשחרר אותי מהעבדות. איך אני משחרר את עצמי? דף, מעגלי החיים. אני עוד לא משוחרר. מה? עוד לא משוחרר. גם חשוב לדעת שאנחנו בשלב הזה לא מדברים על להשתחרר. בשלב הזה אנחנו מדברים על גילוי התודעה. להבין, גילוי תודעה. להתחיל לגלות את התודעה שלנו. גילוי התודעה זה אפילו לפני הלהבין. קודם להיות מודע לזה. ברור. להבין אחרי זה, זה להבין מה אני מרוויחה מהסיטואציה, מה אני מפסידה. דרך אגב, שכר ועונש והתניה, זה התניות שעושים לי והתניות שאני עושה לאחר. זה כאילו, יש... זה בעיקר התניות שאני עושה לעצמי. לא, כן? אנחנו כל הזמן עושים לעצמנו התניות? ברור. כל התניה חיצונית שאני מאפשר לעצמי לחיות בתוכה, אני בעצם אישרתי את ההתניה. אוקיי. ההתניה שלחה לי חברות. אני אישרתי אותה. ברגע שאישרתי אותה, אני קיבלתי אותה על עצמי את ההתניה. אני משתף פעולה. אני לא משתף פעולה, אני קיבלתי על עצמי את ההתניה. אוקיי. וכאשר אני עוצר את זה, אז אני לא קיבלתי את ההתניה. אני אומר, אני רוצה מערכת יחסים אחרת. אני רוצה מערכת יחסים שהיא לא מותנית. אתה תגלה לנו בהמשך. עכשיו, אני מדברת על עצמי. מה? אני אגלה בהמשך מה? כאילו, בהמשך הרבעונים אנחנו נבין לאן זה הולך, כי כרגע אנחנו אוטוטו צריכים לסיים, ואני קצת מרגישה של... היה איזשהו סוג של גילוי התודעה, ואני אומרת, אוקיי, אבל מה עושים עכשיו? כאילו, גדלנו, התחנכנו, חיכינו לשוטר, חיכינו לזה, פה, שם, מה עכשיו? עכשיו אנחנו שוהים. עכשיו אנחנו שמענו, העלינו לדעת. אחרי שהעלינו לדעת, מתחילים לדעת את הדברים, יש סיכוי שאנחנו נתחיל להבין את הדברים. כל עוד אנחנו לא יודעים, אין לנו יכולת להבין. עכשיו אני לא יודעת, מותר לי להגיד, כן לשנות, לא לשנות, כן, איפה הבחירה החופשית עכשיו? הבחירה החופשית תמיד קיימת. גם ברבעון של שכר ועונש. ברור. אוקיי. הרגע אמרתי. הבחירה הראשונית היא בכלל האם לקבל את ההתניה שמתנים אותי. אוקיי. גם דרך אגב, אם אני מתנה לעצמי, כאילו המחשבה שלי, המחשבה הכוונה דיבור ומעשה אחד הם, נכון? אז איך אמרת? אם אני ארד 4 קילו, אז אני... אקנה משהו. אז ברגע זה התנית את עצמך. ואמרת שכל עוד אין 4 קילו... לא מגיע לי. לא מגיע לך, הערך שלך מוטל בספק, יש חלק בתוכך שהוא לא שלם, וזה לא נכון. את שלמה, כל אחד מאיתנו שלם מיום היוולדו, במהלך כל חייו, בפטירתו, וגם בסבב הבא שהוא חוזר. כולנו שלמים. טוב, בוא נגמור קודם את הסבב הזה, לפני שאתה שולח אותנו מעבר להררי החושך. תודה, היה מרתקת תמיד. תודה לך. והמשך יבוא.